מייקרוסופט, צ'ק פוינט, אמדוקס, אינטל ועוד חברות מתאחדות למען העלאת אחוז המועסקים בהייטק בישראל בקואליציה חדשה. ואיתנו בהקשר הזה מנכ"ל קרן טראמפ לחינוך, אלי הורוביץ, שלום. שלום, שלום עידן, ערב טוב. ערב טוב, שם מחייב, אלי הורוביץ. תשמע, אני רוצה לשאול אותך על כך שבעצם היום מועסקים בהייטק רק 9% מכלל העובדים. הממשלה החדשה הציבה יעד שאפתני של 15%. אתם מקימים קואליציה שחברות בה בין היתר אינטל, מייקרוסופט, כל החברות שאמרתי קודם, צ'ק פוינט, שתעזור לממשלה להגיע ליעד הזה. איך זה הולך לקרות בדיוק? אחד הדברים שאפשר לראות, שהיום אולי רק בישראל, הוא שהפוטנציאל להייטק, המצוינות הזאת שיש לישראל בתחומי המדע והטכנולוגיה, מתחילה בגיל מאוד מוקדם. רק 9% מהשכירים במשק עובדים בהייטק, גם 9% מתלמידי חטיבות הביניים מצטיינים במבחני פיזה, שבודקים את המיומנויות האלה שדרושות בהייטק. זה אותם 9%, והם בעיקר, לצערנו, בנים יהודים ממרכז הארץ. כך שיש לישראל צינור כזה של מצוינות שמתחיל בחטיבת הביניים, כשילדים ומעט ילדות בוחרים ללמוד במסלולי מצוינות, משם חמש היחידות בתיכון, משם ליחידות הטכנולוגיות של אגף המודיעין בצבא, משם אל הפקולטות להנדסה בטכניון ואל הסטארט-אפ ניישן. ישראל צריכה להרחיב את כל הצנרת. הייתה הצלחה מאוד גדולה בחמש יחידות מתמטיקה, כבר הגענו ל-15%, עכשיו צריך את הלחץ הזה בצנרת להרחיב עוד יותר, כדי לאפשר להייטק להגיע להרבה יותר מועמדים. וזה המהלך שכולנו עושים עכשיו. אבל אני שומע את הדברים שאתה אומר, ומדברים הרבה על הסללה מגיל צעיר ועל הצורך בזה, ואני שואל את עצמי, אתה גם נפגשת היום עם מורית פרקש הכהן, שרת המדע והטכנולוגיה, האם אתה מתרשם שהממשלה הולכת אתכם באותו ראש? כן, לחלוטין. אנחנו רואים עכשיו שעת רצון עם יעד ממשלתי מאוד מרשים, שמי שמוביל אותו זה מי שהיה שר החינוך נפתלי בנט, שעכשיו מכהן כראש הממשלה ביחד עם יאיר לפיד, שהציב את היעד הזה עוד בתקופת הממשלה הקודמת, ויש שרחות מרשימה של שרות הממשלה במקרה הזה, שרת החינוך, שרת המדע, הטכנולוגיה והחדשנות, שרת הכלכלה, כולן נערכות אל מול היעד הזה, כי צריך לטפל, לעסוק לאורך כל השרשרת מחטיבת הביניים לתיכון, להרחיב את האפשרויות כדי שלא תהיה הסללה, כדי שכל תלמיד ותלמידה שרוצים ונכונים לאתגר, גם במרכז אבל גם בפריפריה, גם יהודים אבל ערבים, ובנים ובנות, כדי שכל מי שנכון לאתגר יוכל לעלות על מסלול של הצלחה שיפתח לו דלת בעתיד. אין מהלך יותר חברתי מזה. כן. אתם מצפים שהממשלה תשקיע בעניין הזה 100 מיליון דולר? מאיפה עליה לקצץ כדי להשקיע את הסכום הזה? כי כרגע אין ממש תקציב מאושר. זה ייקח עוד 100 ומשהו ימים. אני חושב שבנושא הזה יש כל כך הרבה רצון טוב, כל כך הרבה גורמים וכל כך הרבה משאבים קיימים, גם ממשלתיים, גם של חברות ההייטק, גם של הקרנות הפילנטרופיות, של מערכת החינוך עצמה. אני זוכר במהלך חמש היחידות, שנקרא אז 5x2, למהלך החדש שיקראו טופ 15, אז הממשלה השקיעה באמת 70-100 מיליון שקל בשנה כדי להוסיף שעות לימוד. גם עכשיו היא תצטרך לעשות את זה, זה כסף קטן, אל מול היעד המאוד גדול הזה. אני בטוח שהממשלה תמצא את התקציב שמתאים לנושא הזה, ובלאו הכי כל הגורמים שעובדים ביחד נותנים כתף ועוזרים וגם משקיעים עצבים. הרבה פעמים אתה מבין שבתחום הזה זה לא כסף שקונה את החינוך. בסוף הילדים בכיתה פוגשים מורה מעולה שעושה את כל ההבדל, הם לא פוגשים תקציב, וכשכל הדברים מתחברים ביחד, כשהמחוז והרשת והעירייה והמורה והמנהל וחברת העת ומוזיאון המדע והממשלה שם למעלה, כולם עובדים אל מול יעד אחד, אז מצליחים, הצלחנו בחמש. אגב, אני רוצה לומר משהו, לפני שאני פרד, שאנחנו קודם ככה התלוצצנו בינינו, אפרופו העדכון שלי על קרואטיה 1, ספרד 0, אבל אני כן רוצה לומר שיש היום גם הרבה מאוד תחומים לאנשים שיכולים להצליח, גם בעולם ההייטק, בלי חמש יחידות, כי אנחנו רואים שעולם ההייטק מתפתח ומתרחב גם לתחומים שאינם רק הטכנולוגיה, בעיקר בתחום התוכן, אז אתה יודע, אנחנו מעודדים את כולם לעשות חמש יחידות, אבל מי שזה לא מסתדר לו, אפשר גם עם 4. או פחות. אתה צודק מאוד, בישראל בעשור האחרון קחו חברות שלמות, חברות יוניקורן, מה שנקרא באנגלית, חברות שפועלות מארץ, שהמטה שלהם נמצא כאן,
ולא רק המהנדסים, המחקר והפיתוח, גם המחירות והכספים, כולם נמצאים כאן, והם צריכות הרבה מאוד עובדים מוכשרים שיודעים אנגלית, שיודעים לקרוא נתונים, ואם הם עשו 5 יחידות מתמטיקה זה מצוין, אבל גם אם לא, מחכות להם משרות בשכר מאוד גבוה, ובאמת יש פה איזשהו קשר שוק שהגיע הזמן שנתמודד איתו. אני חושב שטוב שהממשלה הציבה יעד שאפתני, וטוב שכולנו ביחד מתגייסים כדי לתת כתף לממשלה במהלך החשוב הזה. אני חושב שביחד נצליח. אלי הורוביץ, מנכ"ל קרן טראמפ לחינוך, תודה רבה. תודה לך, עידן, להתראות.